אני חושב שכל אלה שבאות למבדקים הן חברות חיצוניות, הן לא עובדות. אבל היא צריכה להיות עובדת סוציאלית, או אחות, או רופאה, או משהו. לא, זה משהו פרמדיק כזה, לא יודע. בקיצור, תעשיפות, תעשיפות, כרגע, זה לא יודע. אבל לפחות היא התלהבה שדיברה עם אמא שלי רופאים, כניסי גם. אבל היא אמרה שלפני שנתיים השתנה החוק, עכשיו יש איזו חברה שמייבאת אנשים. כן. החלק שמגיע מביטוח לאומי נותנים לבן אדם, מה שחסר, משלימים. אבל אם המדינה יכולה לעשות את הכל? והיא, זו ביקורת שלה היום, היא אמרה, מגיע 24 שעות שיש לה 4.5 נקודות. מגיע 4.5. זה לאמא שלי יש 2.5 נקודות. אבל היום היא באה לראות שיש לה יותר נקודות, לא? לא יודע מה הייתי שם. היא שכבה במיטה? זה המידע הזה שלפני שנתיים שזה הסתדר, אני לא ידעתי אם אפשר לפנות לבד והם עושים את כל הסיפור. אבל השאלה היא כמה כסף כאילו אתה צריך לעשות? זה 500 ל-700 דולר עולה בן אדם כזה לחודש. מה זאת אומרת, יש את זה מ-500 ל-700? זה לא מה שסוגרים. אוקיי, וכמה מדינה נותן? היא המטלת, מה שמגיע לה, ביטוח לאומי. עכשיו זה 9.5 שעות. כאילו כמה... כאילו כמה חודש. משהו. אז שהיה עם אבא שלי, זה כמעט את הכל, אבל... טוב, אבא שלך באמת היה סיעודי. לא קם מהמיטה, אבא שלך. זה לא המצב. למרות שמגיע לה. זה לא עכשיו באמת, מעל 80, זה כבר פעם. טוב, נראה. בעיה היא שהיה כאילו הסיפור הזה. כי ריקלה אמרה לי שגם לאבא של יעקב לא נותנים, המדינה לא נותנת, ושיש לו הכנסה גבוהה, אבל הוא עשה ביטוח סיעודי וזה ביטוח. כן. לכן אני אומרת, יכול להיות שהמדינה לא נותנת, אם כאילו היא רואה כל מיני ספקולציות שהולכות בתוך הבנק. לא יודע מה הם בודקים. הם בודקים.